אל מול תופעות קשות כמו האנטישמיות או סכנת הגויות, יש מי ששומר על הגחלת. עשרות יהודים רווקים הגיעו לישראל כדי למצוא בן זוג יהודי, או לפחות קוויקי. הקוויקי נשמע פחות טוב. גברים פה באו לחפש נשים כאן. ונשים באו לחפש את ה... בינינו הם לא מבינים את גודל הטעות, הם תמימים. הפולניות פה יאכלו להם את הראש כמו שהם לא יודעו מאיפה זה בא להם ועוד יגזרו קופון. למה אתה אכזרי כל כך? Between us, the men in Israel have hair all over the body like a gorilla. Oh my God, yes! I've seen the hairiest guy, like ever. Like he looked like a bear. מה היתרון הגדול באמריקאיות? עשירות. יש מה לתפוס. מבחינת הכסף או מבחינת משקל עודף? תרתי משמע. We're looking for Israeli men. How are they? Israeli men are the handsomest, the sexiest. Maybe you are drunk. Maybe you are drunk. Maybe I'm drunk. Yes. Oh, sandwich! Sandwich! You would make a sandwich. פחד אלוהים. באתי לכאן כדי לקוד לי איזה אמריקאי טוב. טוב, את מתכוונת לחשבון הבנק שלו. הבנק, הנכסים, כן, הכל. איך האמריקאיות? מה אתה אומר? את האמת אני אגיד לך. שיא האמת. חוץ משתיים, שלוש, לא ראיתי אחת כמו בן אדם פה. בינינו כל אלה מארצות הברית, הגברים האלה נאיבים. לא כמונו, כמובן. לא כמונו, את תפילי אותם בפח, את תאכלי אותם בלי מלח. בדיוק, אני אצובב אותם סביב האצבע הקטנה שלי. ותקחי להם את הכסף. אתה לא אני. הן רעות הישראליות. מה זה רעות? רעות כמו אחשוורוש שהרע לבשתי. The chicken with the שפעת העופות. All the Israeli men that I've met have been very nice. Did they hurt you a little bit, punch you in the face? Never. Only once. You can tell us. Nobody will I've know. been physically abused by an Israeli man. Just a little bit. Not even a little bit. A little כפה. No. בינינו האמריקאים האלה תמימים ובאת לכאן כדי לקחת להם את הכסף. ממש לא. אני לא מחפשת שום כסף. אבל את מוצאת אותו בסוף. זו שאלה כזאת בכלל. Why don't you go to a non-Jewish person? They are better. My mom would kill me. But the Jewish have much longer circumcised. It's all good. It's good for you. It's good for me. Even the less longer. I like less skin. ורבו מילאו את הארץ ואל תשכחו לעשות הסכם ממון. כאן דודו מהטלוויזיה מחזיר עליכם שם באולפן את השידור. Whatever you said. What he says good. Talk my own.